פעם היה בישיבה, היה ברית בראש השנה, בבוקר. ובעלי הברית איחרו. אז הבבא אמר לי להגיד תהילים. אז אמרתי את הפרקי תהילים, בעלי הברית הגיעו ועשו את הברית, ואתם יודעים, בברית אז שרים, מתחילים לשיר, זר החי וקיימה, משהו אחר, זר שרו. עכשיו, זה היה לפני תקיעות. אז הבבא אמר היה צריך לדרוש. אז גמרו את הברית, כולם הבעלי ברית הלכו, הבעלי ברית הלכו, ונו, אז עכשיו צריך להמשיך, צריך לעשות את התקיעות. אז הבבא אמר, צריך לדרוש. אז ככה הסדר, יש תהילים, דרשה, או הפוך, אבל די, התהילים היה כבר. והבבא אמר מתיישב במקום. וכולם הסתכלו, הוא יושב. ככה מכונס לעצמו קצת. אז רבי יעקב עשה לי סימן, לך תשאל את הרב מה קורה, מה זה? אז ניגשתי לרב, אמרתי לרב, מה עם הדרשה? אחרי ששרו זר החי וקיימה וסימן טוב ומזל טוב. אין לי מצב רוח לדרשה. אז אמר, שרו, עכשיו יתחיל לדרוש, כשדרש הוא יתחיל לבכות, אז זה לא הולך ככה. אז שאלתי אותו, אבל רוצה שאני אגיד עוד פרק תהילים? לא, אני אסתדר. וכך החיכה כמה דקות בשקט, ואז קם לדרוש, והתחיל לבכות, וזה היה דרשה. סתם, לא היה קשר לשום דבר, סיפרתי סיפור. בגלל כוס קפה שלך, טוב, אפשר להתחיל את השיעור, בסדר. טוב. אז אנחנו נעסוק בפרשת עקידה. לפי הרב זצ"ל, בפרשת עקידה בעצם אנחנו מתחילים חלק חדש של התפילה. כך הרב אומר, אנחנו ראינו את זה בזמן הקודם, בעמוד קי"ז, שלפני הפרשיות הקורבנות. אז הרב מתחיל, הננו כבר עומדים אחרי ההכנות נפשיות התאומיות שעברו עלינו. כלומר, עד שהגענו לקורבנות יש השפעות תאומיות בלב הנפש. מה זה? השפעתן של ברכות השחר. דבר ראשון, ברכת השחר. איך הראינו בשבוע שעבר, איך הרב מגדיר את זה? השיבה לחיים. נכון? ככה היה הגדרה, ככה היה ביטוי. נכון? ככה היה ביטוי, רבותיי. ככה היה ביטוי. איך הרב אמר את זה כאן? תפילה ראשונה שברכה מעביר שיבת כוח החיים בכל מילואו. ברכות השחר, עד סוף ברכות השחר, זה על שיבת כוחות החיים. זה דבר ראשון. ואז הוא אומר, הכנה שנייה, הקידה. ראשית חיי הקודש ורושם הנצחי של מסירות נפש המיוחדת לקדושתם של ישראל. הבוערת תמיד באש קודש בלב האומה בכללותה וביחידיה. חג מתחיל דבר שלישי, זה קריאת שמע. אבל זאת אומרת שפרשת עקידה זה איך הגדרה של הרב. ראשית חיי הקודש ורושם הנצחי של מסירות נפש המיוחדה לקדושתם של ישראל הבוערת כאש תמיד, כאש בקודש בלב כל האומה. הרב הנוזיר, שהוא נסע להיפגש עם הרב, ושאל אותו שאלות בפילוסופיה. פעם ראשונה נפגשו. והוא שאל אותו שאלות בפילוסופיה. והתשובות לא סיפקו אותו. כי הוא ידע, הרב הנוזיר כבר למד פילוסופיה בשפה המקורית, היוונית, הישנה. והתשובות של הרב לא סיפקו אותו, והוא לא ידע מה הוא עושה עם עצמו.
וכך הוא כותב בהקדמה שלו לפתיחה לאורות הקודש, שכבתי ולא שכב ליבי, חיי על כפות המאזניים, מה הוא יעשה? ואז הוא שמע את הרב קם אומר ברכות השחר, ואת פרשת העקידה בשירה ובניגון עליון. ואז הוא קם וכתב מכתב לידיד שלו, זה הנשיא שזר, אחר כך מצאתי יותר מה שפיללתי, מצאתי רב. שמע, איך הרב אומר את פרשת העקידה? יש אמת שמתגלה בפרשת העקידה שמעבר לכל השאלות שיש, יכול להיות שאלות ודברים שלא מבינים, האמת יותר גדולה מהכל. ואז השאלות נהפכות, במקום להיות שאלות של מה נכון ומה לא נכון, אלא השאלות נהפכות להיות צורה של בירור, איך אני מבין את האמת הגדולה יותר. ואחרי שהוא שמע איך הרב אומר את פרשת עקידה, השאלות לא עניינו אותו יותר. כל המסע הארוך שהוא עשה כדי להגיע לרב, לשאול שאלות, לקבל תשובות, להחליט החלטות על החיים, הכל התפתל. כי העקידה בשירה ובניגון עליון, שזה חיי קודש, שזה מסירות נפש המיוחדה של עם ישראל הבוערת תמיד בלב כל יחידיה. זה יותר גדול, האש הזאת היא יותר גדולה מכל השאלות. חיים ולושין כותב בנפש החיים, שאנחנו אומרים על אברהם, אברהם אבינו, כי קיבלנו ממנו, קיבלנו מאברהם יסודות שמהווים את המהות של עם ישראל. הוא מונה אהבת ארץ ישראל, ולך לך מארצך מולדתך בית אביך, מסירות נפש בפרשת עקידה. מה מסירות נפש כאן? מהי הדרגה המיוחדת, הדרגה המיוחדה של מסירות נפש שעליה מדבר הרב? אנחנו נלמד את פרשת עקידה, דיברנו על פרשת עקידה כל שנה, אנחנו מדברים על פרשת עקידה, אי אפשר לא לדבר על פרשת עקידה. השנה, אנחנו נעשה דבר שנדמה לי שלא עשינו אותה עד עכשיו. אני רוצה שנעיין בפרשת עקידה כשההתבוננות שלנו תהיה נתונה לאיזו משהו שהוא נראה לכאורה מאוד צדדי, העצים. העצים מוזכרים כאן כמה פעמים, ובכל פעם יש כאן איזה גילוי חדש. בואו תראו את הפסוקים. וישכם אברהם בבוקר, אני לא מתחיל מהתחלה כי אז אני ארצה להסביר את זה ולא להספיק. וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו ויקח את שני נעריו איתו ואת יצחק בנו, ויבקע הצהלה ויקם וילך אל המקום אשר אמר לו אלוקים. דבר אחד. אחר כך ביום ואז ויקח אברהם את עצי העולה וישם על יצחק בנו ויקח בידו את האש ואת המאכלת. ואחר כך ויאמר יצחק אל אברהם אבי ויאמר אבי ויאמר הנני בני ויאמר הנה אש ועצים ויעשה לו עולה. ואז עצם מעשה עקידה. ויבוא למקום אשר אמר לו אלוקים, ויבן שם אברהם את המזבח וירוך את העצים, ויעקוד את יצחק בנו, וישם אותו על המזבח ממעל העצים. יש כאן איזה ליווי עם העצים. העצים תופסים כאן איזשהו מקום וצריך להבין מדוע.
ומה לומדים מהם. לפי דרכו של הרב, השיא שאליו מגיע אברהם אבינו, המסירות נפש, השיא של המסירות נפש, שמגיע אליה אברהם אבינו, הגיע אליו אברהם אבינו, זה בפסוק, וישם אותו על המזבח ממעל לעצים. שלא הכוונה על תיאור מקום, אלא תיאור דרגה. יצחק הוא למעלה מהעצים. מקודם, וישם את העצים על יצחק בנו, ועכשיו אברהם שם את יצחק ממעל לעצים. מה קורה פה? ודרך זה אנחנו נעיין בפרשת העקידה, ונראה עד איפה נגיע. השלב הראשון, וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמרו ויקח את שני נעריו איתו ואת יצחק בנו, ויבקע צהלה ויקם וילך אל המקום אשר אמר לאלוקים. השאלה הגדולה שנשאלת כאן, מדוע אברהם צריך לקחת את העצים מאיפה שהוא היה, חברון, באר שבע, איך שלא נגיד, למה הוא צריך לקחת משם עצים? ולמה הוא צריך להפקיע שם עצים? הוא לא יכול לקחת עצים במקום אחר? עד הר מוריה לא יהיו עצים? אני אשאל את השאלה יותר מזה, יותר בחריפות. נניח שאברהם אבינו יגיע להר מוריה ולא יהיו עצים. אז מה יקרה? הוא יוכל לקיים את הציווי האלוקי או לא יוכל? לא, אין לו עצים. אונס רחמן הפטרי. אברהם אבינו כנראה חושש, כפי שאנחנו נראה מיד, חושש מהמציאות הזאת. אולי הוא לא יוכל לקיים את המצווה? הרמב"ן אומר נוסף, הרמב"ן בפירושו לתורה, אברהם אבינו חושש, יהיו עצים, אבל מי אומר שיהיו מודרים? אברהם אבינו רוצה להבטיח שאת קיום הניסיון האלוקי הזה של העלהו לעולה על אחד הרמים אשר אומר אליך, את הקיום של הניסיון הזה הוא יעשה בהידור. כך אומר רמב"ן. ועל זה אומר הרב, על הנקודה הזאת, ויבקע צהלה. היה אפשר לסמוך למצוא עצים באחד היערים. קל וחומר שהיה אפשר לקחת גזרי העצים בלתי מבוקעים, להכשירם לעברה בעת שיהיה כבר מוכן צורך להשתמש בהם. הרב שאל עוד שאלה, למה צריך להפקיע את העצים? הוא יכול לקחת אותם, וכשיגיע ולפני מעשה העקידה, לפני הקרבה, אז הוא יפקיע אותם, יעשה אותם, יעשה צורה לעצים. למה צריך לעשות את הכל קודם? אבל האהבה האלוקית העליונה, העוברת כל טבע אנושי, היא שבערה בלב האב הקדוש, כדי לזרזו להכין גם את ההידור והסדר של תשמישי קורבן אלה, כמו העצים, בהקדמה זריזה ומתונה גם יחד. כאן כבר חודר הרעיון, שאיננו עומד לפני חזון עליון ופעולה קדושה, הולה ממעל לכל תכונות אנושיות רגילות, כדי להראות שאור השם אלוקי אמת בעולם, הוא עומד למעלה מכל מה שיוכל הלב האנושי בטבעיותו לחשב ולהעריך. ומזה בא הקשר של ההופעתם של הניסים בעולם, למנדט
כי השם אלוקי עולם הוא רם וניסה מעל כל הקשור לטבע רוחני וחומרי. ועל זה אמרו חז"ל, בשכר ויבקע הצהולה, זכה שיבקע הים לפני ישראל. לימוד אדיר שהרב לוקח אותנו. נסות להיכנס לתוך הלב של אברהם אבינו. בהתחלה, בהקדמה, כתוב בתורתך, הרב כותב, למה נאמר, כשאני רוצה להגיד את הקדה, ככתוב בתורתך, אז הרב כותב את זה בלשון מיוחדת, בעמוד פי דלת. לא יש כל אפשרות של שום שכל, שום רגש אנושי, גם מקודש ומקודשים ועליון שבעליונים, למוד את הערך הגדול הזה של האהבה הקדושה והתורה האלוקית. ולכן אומר הרב, מכיוון שלא יש, אין בניצא, לא יש. לא אין, לא יש, לא יכול להיות שיש. לא אין בגלל שלא מצאנו, אלא לא יש, אין דבר כזה. איזשהו משהו שכלי, רגשי, מהקודש ומקודש ומקודשים שיכול לתאר את מה שהלך בפרשת עקידה. אנחנו רק צריכים לקחת את הפסוקים כמו שהם, ככתוב בתורתך. אז הנה, מה כתוב כאן בפסוקים ומה הרב לומד מתוכם. שימו לב, נקודה שתהיה חשובה לנו בהמשך. תראו איך שהרב כותב כאן, האהבה האלוקית העליונה. אבל כשאחר כך בפרשת העקידה, אחרי העקידה, מה המלאך אומר לאברהם אבינו? אל תשלח ידך לנער ואל תעש לו מאומה. למה? מדוע? כי אתה ידעתי, ירא אלוקים אתה. מה יראת אלוקים? יש כאן אהבת אלוקים. זו שאלה ששואלים אותה. ולפי הרב, נכון? יש כאן אהבת אלוקים, והאהבה הגדולה לקדוש ברוך הוא תוביל לנקודה של יראת האלוקים שעליה הפסוק מדבר לכמן בהמשך. זה לא יראה רגילה. זה יראה שתוביל אותנו לאיזשהו מקום שאנחנו לא יכולים לתאר אותו בלי היראה הזאת. לא מספיק אהבה. צריך את היראה שתבוא אחריה. נראה את ההמשך. אומר כאן הרב, האהבה האלוקית העליונה העוברת כל טבע אנושי. הרי הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, וכאן אני פונה לפסוק הקודם ונראה את הדברים שהזכרתי בעבר, אבל נראה אותם איך זה מדויק בפסוק. קח נא את בנך את יחידך שאהבת את יצחק, נאמר את זה בעל פה כי אחרת לא נספיק, ולך לך על ארץ המוריה ועלה שם לעולה על אחד הערים אשר הוא אמר אליך. בעצם מה כאן הניסיון? באיזה מילים הניסיון? לכאורה הניסיון הוא במילים ועלה לעולה. זה לכאורה הניסיון, נכון? אבל זה לא מה שכתוב. כי אם הניסיון, שיא הניסיון היה במילים ועלה לעולה, אז למה אחר כך כתוב על אחד הערים אשר הוא אמר אליך? תסתכלו על המבנה התחבירי של הפסוק. המבנה התחבירי, לך לך לארץ המוריה, איפה? לאן בארץ המוריה? כאן היה צריך להיות כתוב, אל אחד הערים אשר הוא אמר אליך. והקדוש ברוך הוא חילק את הפסוק. לך לך לארץ המוריה, הלאו לעולה, ואז השיא של הניסיון על אחד הערים אשר אומר אליך. מדוע זה שיא הניסיון? כי איך הקדוש ברוך הוא אומר דברים לאדם? זה נבואה. ומה אחד התנאים של נבואה?
שמחה. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אם אתה לא תעשה את זה בלב שלם, אם לא תעשה את זה בשמחה, לא תוכל לעשות את זה בכלל. ועכשיו אנחנו שואלים את השאלה, נו, אז איך אפשר? את בניך, את יחידך, שאהבת את יצחק. וגם כאן יש לימוד, חז"ל אומרים, מה זה בניך, יחידך, שאהבת את יצחק? לתת שכר, כל דיבור ודיבור. אברהם, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו את בנך, הוא אומר שיש לי שני בנים. את יחידך, שניהם יחידים, זה יחיד לאמו וזה יחיד לאמו. אשר אהבת, את שניהם אני אוהב. אומר הקדוש ברוך הוא לא. בנך זה יצחק, יחידך זה יצחק. אפילו מה שאתה חושב שיש אהבה ליצחק ואהבה לישמעאל, אני כאן מגלה לך את מה שתמון בעומק לבך. אהבתך נתונה ליצחק. ועכשיו, בלב שלם, להיות מוכן לנבואה, לך לאחד הערים אשר אמר אליך, שם אלו לא עולה. מה, מי יכול לעשות את זה? איך אפשר לעשות את זה? וכאן מתחילה, זה מתחיל המפגש הראשון שלנו עם המסיעות נפש המיוחדה לישראל. ויש כאן הסבר עמוק מה המשמעות של המסיעות נפש הזאת. האהבה, מאיפה אנחנו יודעים את הדין של מסיעות נפש? ואהבת את השם אלוקיך. האהבה האלוקית העליונה היא אהבה מיוחדת במינה. היא עוברת את כל הטבע האנושי. ולכן הייתה כאן אהבה בוערת באברהם אבינו שנתן לו את היכולת להתגבר על הטבע האנושי. יש משהו יותר גדול ויותר חזק על, מהטבע האנושי. על איזה טבע אנושי אנחנו מדברים? על האהבה של אברהם ליצחק, של אב לבנו. ויש משהו יותר גדול מזה. האהבה. האהבה של אברהם לקדוש ברוך הוא. רק אני רוצה להגיד לכם עכשיו, הרי אנחנו לא נסיים את זה היום. אני רק רוצה להגיד לכם עכשיו, זה בינתיים. בסוף זה יהיה אחרת. וכדי להגיע לשלימות גדולה ואמיתית, נצטרך את היראה בסוף. כשאנחנו מדברים בינתיים על אהבה, על השלב ביניים, זו אהבה שמתגברת על הטבע האנושי. כאן כבר חדר הרעיון שהיננו אברהם אבינו עומד לפני חזון עליון ופעולה קדושה העולה למימה לכל התכונות האנושיות הרגילות. אבל למה? למה הקדוש ברוך הוא אומר לו לעשות דבר כזה שמעבר לכוחות האנושיים? תראו את ההסבר. אברהם אבינו מבין את זה. הוא מבין שמה שהקדוש ברוך הוא אומר לה לעשות איננו סותר את הייעוד והתפקיד שלו בעולם. כי מה הוא אמור לעשות כאן? להראות שאור השם אלוקי אמת בעולם הוא עומד למעלה מכל מה שיוכל הלב האנושי בטבעיותו לחשב ולהעריך. כאן זה השלב הזה. אמרתי לכם, זה בינתיים. אבל זה השלב הראשון. מכאן אברהם אבינו מתחיל. אברהם אבינו מתחיל מאהבה אדירה. אהבה לקדוש ברוך הוא, שהיא יותר גדולה מכל מה שיש בעולם ובחיים.
שבעצם שום דבר בחיים איננו שווה לעומת האהבה לקדוש ברוך הוא. כי בעצם אין נכון שאור השם אלוקי אמת בעולם הוא למעלה מכל מה שיכולים לחשוב ולראות בחיים, מכל הערכים. אז הכל בטל, בטל לגמרי לשור, לכלפי, שור, לכלפי אור השם אלוקי אמת. אמרת לכם? זה שלב ראשוני. יש כאן המשך. חכו. אומר הרב עכשיו, ומזה בא הקשר של הופעתם של הניסים בעולם. למה? למען דעת. הרי למה יש ניסים בעולם? למה הקדוש ברוך הוא עושה ניסים? הרמב"ן אומר בסוף פרשת בו, שהניסים הגלויים באים ללמד על ניסים נסתרים. הניסים הגלויים באו לבטל את הדעות הפסולות של אומות העולם שכפרו במה שכפרו כל אחד לפי שיטתו ועניינו, ולא נעריך בזה עכשיו. אומר הרב, זה כבקשר הופעתם שניסים בעולם למנדט כי השם אלוקי עולם הוא רם וניסה מעל כל מה שקשור של טבע הרוחני וחומרי. ולכן כשהקדוש ברוך הוא רוצה, הטבע לא קיים בכלל לעומתו. זה מה שאברהם אבינו מראה כאן. אפילו הטבע של אהבת האב לבנו, לכאורה, אני אומר עוד פעם לכאורה, מתבטל לגמרי כנגד האהבה שיש לו לאברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, שרוצה לגלות שהשם אלוקי אמת בעולם הוא למעלה מכל מה שיוכל הלב אנושי בטבעיותו לחשב ולהעריך. ולפי זה, שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו את בנך, את יחידך שאהבת, אז באמת הכוונה היא ככה יוצא בינתיים. הכוונה היא תתגבר על כך. אי אדם רגיל לא יכול, אבל עם אהבת השם אלוקי אמת, אפשר להתגבר על זה. אפילו לאהבה לבנו. זהו השלב העכשווי. זה בינתיים. וכאן אנחנו ממשיכים. וביום השלישי וישא אברהם את עיניו ויראה את המקום מרחוק. מה אברהם אבינו רואה מרחוק? הוא רואה ענן קשור להר. נכון? אני אזכה את מה שרב אברהם אמר לי פעם בראש השנה. רב אברהם אמר לי פעם בראש השנה, כתוב בחז"ל שאברהם אבינו הלך, אז הדרך השטן גרם שהכל יכול, שיהיה לו קשה ללכת. אחר כך היה חצץ, עוד יותר קשה ללכת. אברהם אבינו לא התרחז, המשיך ללכת. שם ים, מים. אברהם אבינו נכנס למים עד שהגיע עד למעלה, ואז אברהם אבינו נשא את עיניו, אמר לקדוש ברוך הוא, הגיעו מים עד נפש. אני רוצה להמשיך לעשות את רצונך. ואז הכל נעלם וירא את המקום מרחוק. שאל רב אברהם, איפה זה כתוב בפסוק? איפה יש זה בחז"ל? חצץ, חול, ים, מה שלא תגיד, מים, איפה זה רמוז? אמר רב אברהם, זה פשט הפסוק. ביום השלישי וישא אברהם את עיניו, זאת אומרת שלושה ימים אברהם אבינו לא השיא את עיניו. למה עכשיו הוא נושא את עיניו? כשאדם נתון במחשבות, אז הוא לא מסתובב מסביב, לא מסתכל מסביב, הראש שלו לא מטה. הוא חושב. אברהם אבינו מתמודד עם השטן. לא פשוט, הוא לא יכול להסתכל מסביב. העיניים שלו למטה. ביום השלישי וישא אברהם את עיניו.
כבר עשה לאן שהוא יכול להגיע, וכבר השטן ניציב לפניו כזה מכשול, וכאן הוא נושא את עיניו לקדוש ברוך הוא. הגיעו מים עד נפש, מיד וירד המקום מרחוק. זה הפשט של הפסוק, כך הוא בבוא מזבח לי פעם בראש השנה. זכיתי לשמוע את זה ממנו. אבל דבר אחד אנחנו כן נשים לב אליו, נקודה אחת. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, איך הוא ידע איזה הר? איך אברהם אבינו ידע איזה הר? באחד הערים אשר אומר אליך. כשמישהו אומר משהו, באיזה חוש אני קולט את האמירה? בשמיעה. אבל איך אברהם אבינו כאן קולט? בראייה. נו, איפה יש לנו דבר כזה? בדיוק. אברהם אבינו, ככה מסביר הרב, אברהם אבינו כאן מגיע לדרכה של עם ישראל בפרשת, בעשרת הדיברות. בעצם הכין לנו את הדרך להגיע למדרגה כזאת, לראות את הקולות. ולכן כאן אברהם אבינו אומר לנערים, שבו לכם פה עם החמור, ואני וענה נלך עד כה. תמיד, אברהם אבינו לוקח אותם עד פה, ואז הוא אומר להם, אתה מה דומה לחמור? עד עכשיו, שלושה, זה לקח זמן. ישמעאל, אליעזר, מישהו זה יהיה. עכשיו אברהם אבינו אומר, אתה מה דומה לחמור? מה קרה? למה? אלא פירוש הדבר, שוב, זה מובא בדבריו של הרב, אבל לא, שוב, לא נספיק. אברהם אבינו שואל את הנער, את יצחק, אתה רואה משהו? אומר, כן, אני רואה ענן קשור על הר. שואל את הנער אם אתם רואים? לא, אנחנו לא רואים. אומר אברהם אבינו, אז אתם עם הדומה לחמור, דהיינו, אתם קשורים יותר מדי לעולם החומר. אתם קשורים מדי לעולם החומריות. למה אברהם אבינו לוקח את הנערים איתו? כי אברהם אבינו הוא אב המון גויים. אברהם אבינו רוצה להשפיע לאומות. הוא לוקח את הנערים שילבו אותו כדי שדרכם הוא ישפיע על כל האנושות ממעשה עקדה. שגם הם יקבלו מטען מהמעשה הזה. אומר אברהם אבינו, אני רואה שאתם כל כך שקועים בחומריות, אתם לא מסוגלים להרים את העיניים מעבר, אתם לא יכולים לבוא איתי. עד כאן. אומר ההמשך, זה כל זה מבואר ברב. נשוב עליכם, נשתחווה ונשוב עליכם. מה זה הנשוב עליכם? אני צריך את הנשתחווה, אבל קודם כל מה זה הנשוב עליכם? אברהם אבינו אומר, אחרי שאנחנו נעשה את כל המעשה הגדול הזה ונגיע למדרגה הרוחנית הנשגבה והעליונה של החזון הגדול שגילוי שאור השם אלוקי אמת הוא יותר חשוב מכל מה שיש בעולם, אז נשוב אליך ונשפיע עליך מהמטען שלנו. זאת אומרת, אתם לא יכולים ללכת איתנו ללוות אותנו בשעת המעשה, זה יותר מדי עבורכם. אבל אני אשפיע עליכם בסוף. כשנחזור חזרה, אחרי המעשה, אז נשפיע עליכם. אבל למה בעצם הם לא יכולים? למה הם לא יכולים לבוא? אז בואו נראה את לשונו של הרב. השתחוואה היא ההתעלות הנשמתית כלפי מעלה שבה בהבאה של השפלתה של תכונת החומר או גם תכונת המוגבל לגמרי. כלומר, מה זה השתחווה? אנחנו צריכים להתעלות למעלה מהעולם. אנחנו צריכים להתעלות למעלה מהטבע האנושי.
ואנחנו נעשה את זה אך ורק, ואיך אפשר להתעלות מעל הטבע האנושי? על ידי שנדבק בקדוש ברוך הוא. התעלות נשמתית כלפי מעלה, כלפי הקדוש ברוך הוא. אבל גם את הנשמה להעלות, אפילו את הנשמה הגדולה של אברהם, כדי להעלות אותה, לאן שאנחנו אמורים להעלות אותה עכשיו במעשה עקידה, בשביל זה צריך להשפיל לגמרי את החומריות ואת הגבולות שבהם אנחנו חיים כיום, בעולם החומרי. אנחנו עדיין מדברים על מסירות נפש שעניינה ביטול. אז עכשיו אנחנו יכולים רק אחד לשוב אחורה, להתחיל להסביר איך הולכת האהבה עם היראה. ההתבטלות, השתחוואה, זה לרוב ביטוי של יראה. האהבה האינסופית של אברהם אבינו כלפי שמיה, לקדוש ברוך הוא, האהבה שלו האינסופית שמביאה אותו לידי כך שהוא רוצה כל כך לגלות, לעשות את רצון השם, להתגבר על כל המעשרים. האהבה הזאת נותנת לו את היכולת להשתחוואה. אבל אנחנו נראה בהמשך שיש עוד בחינה ליראת האלוקים. כאן התמונה מתחילה להתבהר קצת. עוד טיפה. ויקח אברהם את עצי העולה וישם על יצחק בנו. אחרי ההופעה העליונה הזאת, של ראיית המקום מרחוק, ראייה נבואית עליונה, כמו שאמרנו, כמו שהיה במעמד הר סיני, התעלתה הנשמה הקדושה של האב הקדוש בידיעה והכרה, ועינתה עימה נשמתו הקדושה של הבן הנקדש בקדושה קדושה טבעית רוחנית, בהמשכה איתנה בכוח הקדוש הגנוז, עד כדי הנטייה העמוקה לאחד את תשמישי הקורבן עצי עולה מקודשים עם העולה המקודשת, הנשמה העולה בלב יש קודש של אהבה עליונה, בצמאון אין קץ, לכל אלוקי הרוחות. התאחדו כאן הפועל והנפעל במפעל המאחד הזה, כל אחד לפי מידתו. ויקח אברהם את עצי העולה וישם על יצחק בנו. אז אני רק רוצה שנשים לב, הרב אומר כאן שיש הדרגתיות, כלומר, אחרי ההופעה העליונה של ראיית המקום, ראייה נבואית עליונה, התעלתה הנשמה הקדושה של האב הקדוש בידיעה והכרה. מה הידיעה? מה ההכרה? לא מבואר עדיין. אבל יש כאן התעלות של אברהם אבינו מעבר למה שהוא היה עד עכשיו. אינן כבר אפשר להתעלות יותר. הוא התעלה מעל כל הטבע. לאן הוא מתעלה עוד? נראה בהמשך. אחרי ההופעה העליונה הזאת, שריאת המקום, ראייה נבואית, התעלתה נשמה קדושה שעה, בידה הכרה, ואימה נשמתו הקדושה של הבן הנקדש. אתם שמים לב לביטוי של הרב, כל כך נפלא ומדויק. הנשמה הקדושה של אב הקדוש, ואימה נשמתו הקדושה של הבן הנקדש. נפעל. אברהם הפועל, יצחק הנפעל, כל אחד לפי מידתו. ואברהם הזה הוא זה שימשוך
את יצחק להיות מוכן לעקידה. נראית עד איפה הוא לוקח אותו בהמשך. ולכן אברהם אבינו בנקודה הזאת, שאחרי אביה הגדולה שהוא מתעלה עוד יותר ומושך איתו את יצחק, הוא כבר רוצה לאחד את כל מה שקשור למעשה העקידה ביחד. ולכן הוא מתאחד עם בנו, הוא בנו, ומשמשי הקורבן, העצים, הם גם מתאחדים עם יצחק. אז העצים מתאחדים עם יצחק ויצחק עם אברהם, ואז יש לנו את הציור של התאחדו כאן הפועל הנפעל במפעל מאחד אחד. אבל כל אחד לפי מידתו. ואברהם הוא זה שעושה את זה. יצחק המפעל. נשים לב כאן, כמו שיארתם מקודם, שהעצים הם מעל יצחק. העצים תבועים בהם מה שאברהם אבינו כבר הכניס בהם. את ההתעלות מעל לטבע האנושי מרוב אהבה לקדוש ברוך הוא, בביטול כל המגבלות החומריות הטבעיות שיכולות להיות לאדם שימנע ממנו לעשות את רצון השם. כי אין דבר שעומד באותה מעלה כמו עשיית רצון השם. יצחק עוד לא שם. העצים כבר חקוק בהם. על ידי ההפקעה שאברהם אבינו הפקיע ביום הראשון. העצים כבר חקוק בהם, כי אברהם אבינו יודע לקראת מה הוא הולך, יצחק עוד לא יודע. ולכן, העצים כאן הם למעלה מיצחק. ויקח בידו את האש ואת המאכלת, נמשיך עוד קצת, עצי עולה, שכוח ההחרבה, העיכול של הקורבן העולה, הוא אצלם חתום וגנוז, יש להם כבר קישור עם יצחק, שסוד ההקרבה שלו נשוא בקרב נשמתו התורה הגדולה בעילומה. האש והמאחלת, המכשירים הגלויים, שתכלית מפעלה מוחשת ומורגשת בלא שום תעלומה, הם רואים להיות בידי האב הקדוש, שסוד גדול ונורא הוא פתוח לפניו, עומד לנגד עינו, בכל הוד מורה קודשו וחמתה תשוקת אהבתו אלוקית העליונה. כלומר, בעצם הרב שואל, אם הוא רוצה, אם אברהם אבינו כאן, או כיוון, כשאברהם אבינו כאן, רוצה לאחד את תשמישי הקורבן עם הקורבן, אז למה האש והמאכלת אצלו? למה העצים אצל יצחק? אומר הרב, דבר עמוק נפלא. אברהם אבינו יודע לאן הוא הולך. הסוד הגדול והנורא פתוח לפניו עומד לנגד עינו, בכל הוד מורה קודשו וחמדת תשוקת אהבתו אלוקית עליונה. הסוד גלוי לאברהם אבינו לאן הוא הולך, לא רק בגלל הציווי אלוקי, אלא זה התעצם אצלו בגלל אהבתו האלוקית העליונה. שזו הבחינה הראשונה שאמרנו של המסיעות נפש. יצחק לא יודע. אבל בתוכן נפשו, יצחק מוכן. כלומר, בתוכן נפשו, יצחק מוכן להיקרב לקדוש ברוך הוא. הוא מוכן למסור את נפשו. אבל הוא לא יודע לקראת מה הוא הולך. הוא לא יודע מה הוא הסוד הנורא והגדול הזה, הגדול והנורא, איך רב קורא לו, הסוד הגדול והנורא. עכשיו, האש והמאכלת, אז מה התפקיד שלהם? האש שורפת, זה שורף, הוא שורף. המאכלת שוחטת,
זה ברור, זה גלוי. העצים, מה העצים עושים? העצים יש להם הרבה תפקידים. הם לא רק שורפים. הם לא רק מהווים חומר תבירה, הם גם מהווים חומר בניין. לעצים יש הרבה תפקידים. בעצים המיוחדים האלו טבוע משהו עמוק שכלפי חוץ לא רואים אותה. בתוך יצחק יש נשמה שרוצה למסור את עצמה לקדוש ברוך הוא. אבל בחוץ הוא לא רואה את זה, הוא לא יודע לקראת מה הולכים. ולכן הדברים מותאמים ומסודר ברורים שאברהם מקבל את האש ואת המאכלת. יצחק, הוא הולך עם העצים. אבל עצים עליו, שימו לב לנקודה הזאת, לא לשכוח אותה. נמשיך עוד טיפה? עוד טיפה ונעצור, בסדר? לא, לא יותר. מה? הוא לא יודע אבל, יש לו הכנה נפשית פנימית, היא בפנים. מה? לא, העצים כבר מוכנים למעשה הספציפי הזה. חקוק בהם, כשאברהם אבינו עושה את הדבר המופלא הזה, הוא מפקיע את העצים, הוא מטביע בעצים המיוחדים האלו, כוח של קדושה, של התבטלות לגמרי של כל מה שיש בעולם, כנגד הרצון האלוקי. יצחק יש לו את האפשרות, אבל הוא לא שם. העצים כבר חקוקים מוכנים לזה. וילכו שניהם יחדיו. כאשר הגלוי והחתום הם תמיד מתאימים במלוא העולם, בהוויה כולה, החומרית והרוחנית, הם מתאימים ומשלימים זה את זה. כן הוכרח לבוא כאן הצירוף של הרז העליון, של עליית הנשמה באדר צימונה לאלוקים חי אשר ביצחק, הוא חייב להתחבר לתוכן שכבר היה בצורה גלויה, פתוחה, מובנת כולה אצל אברהם. עד שהלכו שניהם יחדיו בהתאחדותם החומית הרוחנית וילכו שניהם יחדיו. כלומר, הייחוד, האיחוד כאן, זה לא אותו איחוד שכתוב בהמשך וילכו שניהם יחדיו. זה אחר כך, זה משהו אחר. כאן יש לנו את הגלוי והסתום. והם משלימים זה את זה בעולם. אז יש לך כאן אחדות של שני כוחות שהם לא שווים. הם לא באותו דבר. זה גלוי וזה חתום. אבל יש להם השלמה של ניגודים. זוהי השלמה, זה הוילכו שניהם יחדיו שפה. אחרי כן נאמר, וילכו שניהם יחדיו, לעומת ההסכמה המאחדת הקדומה שהייתה מאוחדת ברצון ובמסירות נפש אידיאלית הכללית וחלוקה בציור בידיעה פרטית, כלומר גם באברהם וגם ביצחק יש את הרצון ומסירות נפש האידיאלית, רק יש הבדל. אברהם אבינו יודע, והוא הולך לזה בציור, ברור לאן הוא הולך, ויצחק לא יודע. אבל יש כאן משהו שמקשה ביניהם, האידיאל הפנימי הקיים, אבל יש הבדל ביניהם. כאן, בנקודה הזאת, נתמזגו כאן הנשמות יחדיו בייחוד גמור. אחדות הרצון וגם אחדות הידיעה. בעיניים צופות למלא דבר השם בפליאת הודו, בלא שום הפרש כלל, בנפש לנפש, בין מפעל למפעל. הנשמות שקועות שתיהם ללכת למלא דבר השם רצונו וילכו שניהם יחדיו. כלפי חוץ אותו וילכו שניהם יחדיו. אבל כאן יצחק כבר מבין את הסוד. ולכן הוא לא הולך למשהו סתום, הוא הולך למשהו גלוי. אז הוא הולך ביחד עם אברהם אבינו, לא רק באידיאל הכללי, במרצון הכללי, אלא באופן מעשי, הוא יודע שהוא הולך למסור את נפשו עכשיו.
ואברהם אבינו יודע שהוא המפעיל, הוא הפועל. יצחק יישאר הנפעל. אברהם הקדוש ויצחק הנקדש. אבל ילכו שניהם יחדיו. צריך להבין את זה. שזה אחד הסיבות, אחר כך נראה עוד משהו. אבל זה אחד הסיבות, לא אחר כך היום, כן, אחר כך הרי זה משהו הבא, בעזרת השם. שאנחנו אומרים, רבי עקב מוישה זצל מציין את זה, שבראש השנה אנחנו מדברים כל הזמן, שראה לפניך עקידת יצחק בן אברהם. לכל אברהם עושה את הכל, מה זה יצחק? מה זה עקידת יצחק בן אברהם? מה כאן נקודה של יצחק? יש כאן, יצחק בהסכמה מלאה הולך. יצחק יודע, יצחק מאוחד עם אברהם. אברהם שמע את הציווי האלוקי, ובאהבה אדירה אין קץ ואין סוף, מתגבר על כל כוחות הטבע כדי למסור את נפש, לעלות את נפש בנו יחידו אשר אוהב אותו, מפקיע את העצים ומכין את הדרך לניסים כדי להראות שאין שום דבר שיכול לעמוד מול לעומת אור השם אלוקי אמת. יצחק יודע את זה עכשיו גם לקראת מה הולכים, ויצחק מוסר את נפשו על כך, ולכן וילכו שניהם יחדיו. כאן יצחק מתמזג ביחד עם אברהם, עם עניינו של אברהם. מה? לא הבנתי. כי אברהם עושה את הכל. הפועל הוא אברהם, כי הוא קיבל את הציווי, רק הוא יכול לעשות את זה. חכה למה שיהיה אחר כך, תראה. לכן תראה למה זה אברהם. לאן נדימה. אז אם כן, דיברנו על מדרגה אחת של מסירות נפש, בחינה אחת, שהיא ביטול של כל המציאות, אפילו המציאות הטבעית ביותר לאדם כמו אהבתו לבנו. והגענו לנקודה של הליכה, התמזגות, אברהם ויצחק, שיצחק כבר יודע, אבל העצים הם עליו, כי אברהם חקק בהם איזה משהו מיוחד, ובעצם אנחנו עומדים אכן, כבר דילגנו אפילו כאן על משהו שהנה איש ועצים וכולו, אבל לא נכנס את זה עכשיו, ואנחנו מתכוננים כבר עכשיו למעשה עקידה עצמו, לאן מגיע אברהם ויצחק שם? לאן הם מגיעים? מה המשמעות שהקדוש ברוך הוא, שאברהם אבינו מעלה את יצחק ממעל לעצים? מה קורה?